אחרי שאנחנו שרים לך דודי ורוקדים, פתאום יש לנו את התפילה כל כך רציני, כמו כגוונה, כאילו שהמשחק סיים, ואנחנו צריכים להיות ממש פנימה, ולהכיר כמה אנחנו טובים, ממש כמה אנחנו טובים, קיבלנו את השבת שוב, ועכשיו זה הזמן להרגיש, כן, אני יכול להיות חלק מהזער אנפין. אני רוצה להודות לקהילה הנפלא של תקוע, שנותן לי ממש את הכלים כל שבוע דרכם להיכנס לקדושת שבת. אז זה בשבילכם. תרת לתתה באמה קדישה ויאן פהנה הירים בנהירו אילה ואיתה תרת לתתה באמה קדישה בנשמתין חדתי כדן שירותד אצלת לבר חלם וכולון מתאטרים בנשמתין חדתי כדן שירותד אצלת ברחלה בחדווה הנה הירו דיאנפין דיאנפני הירים הנה הירו אילה ואית התרן לתתה בימה קדים ויאן פנהירים בן אירוילה ויתתרד לתתה בעמק הדישה וכולון מתאטרים בן
לבדך בחדבה ונהירו דלפי. בוא נראה אם אתם יכולים לשיר באנפה נהירים. בין הירוילה ואיתתרת ואיתתרת לטטה לטטה באמה קדישה באמה קדישה אותם וים פנירים בין הירוילה בין הירוילה ואיתתרת לטטה ואיתתרת לברכה בחדבה. עוד פעם, עוד פעם. אוי וכולם מתאדרים בנשמתים חדדים כדי שירותד יצלתם לבור חלה. עוד פעם לסיום. Here we go. כדי שירותד אצלתם לבחה לה בחדבר ונהירו דענתי. תודה. סייף.